שלום וברכה, איזה עונג, מקום חדש לתורה, ללימוד. אז ברשות הרב קצין, ברשות הציבור היקר, התורמים היקרים, אומרים בדרך כלל מקום חדש, או כל דבר חדש אומרים תתחדש, נכון? מה זה אומר? סתם, זה לא מהמקורות תתחדש, אבל נראה לי בצורה הכי פשוטה, שאדם יכול... אדם יכול לחדש הרבה פעמים כל מיני דברים, לחדש בגדים, לחדש בתים, לחדש מכוניות, לחדש, אבל הוא יישאר אותו אדם. הוא מחליף רק את הקליפה שלו, הוא משנה רק את האור החיצוני, אבל שום דבר אמיתי לא קורה. כשאומרים לאדם תתחדש, כך נדמה לי, זה מברכים אותו שהוא יצליח לקחת את, את הדבר החיצוני הזה, ושהוא יהפוך אותו לחדש. תהיה אתה חדש, תתחדש, אז אני ככה מאחל לציבור ברעננה להתחדש. המקום הזה הוא לא יהיה המשך רק של הטוב שהיה ושל כל מה שהיה, אלא ליצור איזו קומה חדשה, התחדשות. באמת שברוח ההתחדשות, הלימוד שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו, אנחנו נלמד ביחד את מסע ההתחדשות של הבוקר. זה לא יהיה כל המסע, זה יהיה רק ממש נקודות ממנו, כי הזמן מאוד קצר, אבל כל אחד בבוקר קם, כל אחד בבוקר קם אחרת, עם כוחות אחרים, עם סגנון אחר, וחז"ל נתנו לנו ממש בכל בוקר מסע כזה של ברכות, שהוא בעצם מסע של התבוננות, איך יהודי אמור לקום את הבוקר שלו. איך נראית ההתחדשות של הבוקר? אז בואו נלמד קצת מבפנים מה שאפשר, מה שנספיק, ממש מההתחלה. אז הדבר הראשון שכידוע היהודי אומר בבוקר, או הייתי מתחיל כך, שאם היו עושים סקר, נדמה לי, מה המילה הראשונה שבן אדם באופן כללי בעולם אומר בבוקר? מה היה יוצא? מה אתם רואים? בן אדם, בן אדם בעולם. לא יהודי כזה נחמד שאומר מודה אני. בן אדם רגיל. אני בעצם מנסה לשאול, מה היה קורה בלי המודה אני הזה? מה קורה לאנשים שלא שמעו על מודה אני? מה המילה הראשונה שיוצאת להם באינסטינקט מהפה בבוקר? איפה הפלאפון? אוקיי. איפה הפלאפון? בואו נדבר את זה קצת לאורך ההיסטוריה. אדם לאורך כל השנים, לפני שהמציאו פלאפון. מה? רוב בני אדם ישנים, פתאום שעון מעורר, מה אומרים? אוף, אוף. נראה לי זאת המילה האוניברסלית הכללית. כלומר, רוב בני אדם היו פשוט רוצים לישון עוד קצת. רוב בני אדם אמרו, מה עכשיו שעון? הרגע הלכתי לישון. הרגע. עכשיו פתאום בא לך השעון, אז זה אוטומט, זה בא, שערוף, מה כבר עכשיו? מה זה? יהודי, כמו שאתה אמרת, שלום עליך, כמו שנאמר פה, אז יהודי, זה לא אוטומט, זה התרגלות עמוקה, הרגילו אותנו, שהמילה הראשונה שאני אומר בבוקר זה תודה. אחרי שאני אומר מודה, כלומר תודה, הכרת הטוב על היש, אחר כך אני אומר את המילה שהיא המילה שגורמת לכל האנושות להגיד את העוף, וזה את המילה אני. כלומר, אם החיים שלי זה אני, אז אני רוצה לישון. אני עייף. אז אוף. אבל אם אני מתחיל במודה, הכרת הטוב, המבט הראשון, בן אדם עוד העיניים שלו עצומות, והדבר הראשון שמרגילים את העיניים לראות עוד כשיש קורא שאינה סביב העיניים, זה תודה. יש פה על מה להודות, יש פה על מה להכיר תודה, ובואו נדייק את התודה הזאת. מודה אני או מודה אני. מודה אני לפניך, המלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. קורה פה משהו מאוד מעניין. מי מדבר? מי מדבר פה? בדרך כלל אנחנו רגילים שהתפילה זה בעצם איזה המיית הנשמה. הנשמה כל הזמן מתפללת. הומה מתגעגעת, ואני מצמיד לרמקול ליד
פה, ואני אומר בעצם את מה שהנשמה שלי אומרת. עכשיו, זה איזשהו רגע כזה שמדבר הגוף חסר הנשמה, ואומר תודה על הנשמה. מודה אני הגוף חסר הנשמה שהיה פה כל הלילה מסכן לבד. לפניך המלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. בואו נתרגם את הדבר הזה. כלומר, אנחנו קודם כל מתחילים, וזה ילך לאורך כל ברכות השחר, אנחנו מתחילים בזה ששום דבר לא מובן מאליו. כלומר, אני לא אנרציה של אתמול, אני לא המשכיות של מה שהיה אתמול. יכול להיות בעיה להגיד, מה זאת אומרת, מודה אני לפניך שחזרת בי נשמתי. תמיד הייתה לי נשמה. נורא הייתה לי נשמה, ששומעת לי שמה אתה רוצה, על מה להגיד תודה? שום דבר לא המשך. התחיל פה יום חדש, אנחנו נקרא לו בברכה הבאה, תחיית המתים. ממילא הייתי מת כאילו, ועכשיו אני מודה על החיים, אחר כך אנחנו נאמר, פוקח עיוורים למרות שמעולם לא הייתי עיוור, ואנחנו נאמר מלביש ערומים למרות שתמיד היו מבגדים בארון, לא מספיק בהכרח, אבל תמיד היו, בסדר? וכן על זה הדרך, כל המבט יהיה שום דבר לא מובן. שום דבר לא פשוט, אבל אנחנו אומרים פה דבר מאוד חשוב, אנחנו מסיימים את המודע, אני אומרים תודה שחזרת לי את הנשמה, ובסוף אנחנו אומרים רבה אמונתך. כדי להבין את זה, אני אזכיר מדרש, אין לי אותו פה לפניי, אבל מדרש מתוק ונפלא, שהוא מתאר התרחשות סוערת שקורית לאדם שהולך לישון. איך זה עובד? אומר המדרש, שכשאדם הולך לישון, יש פה אנשים שמתקשים להירדם. כלומר, אני מייצג את אלה שמתקשים להתעורר. יש פה כאלה שמתקשים להירדם. יש? יש לפעמים. עכשיו, איך עובד על התקשות להירדם? אז יש את הצדדים הפסיכולוגיים, לפעמים הפיזיולוגיים. אגב, תפוס, הצוואר ככה, צריך למצוא זווית וכו'. אדם מוטרד, נפשית וכו'. אבל חז"ל לא מדברים פסיכולוגיה, חז"ל מדברים פסיכולוגיה של מעלה, עולם של נשמות, ואז הם אומרים את הדבר הבא. מה קורה כשאדם מנסה להירדם ולא מצליח, וקצת נרדם ופתאום מתעורר, ומה קורה? אז מה שקורה זה כך. זה שככה הם מתארים את הדו-שיח הבא, האדם קצת נרדם, ואז הנשמה שלו עולה למקורה, הביתה, לריבונו של עולם, לשמיים, רוצה להידבק ביוצרה. היא מתחילה לעלות, הקדוש ברוך הוא רואה אותה, ואז הוא אומר לה, לפי המדרש, אומר לה, אני אומר במילים שלי, אומר לה, תגידי, מה את עושה פה? אז היא אומרת לו, אני התגעגעתי. אני התגעגעתי. הוא אומר לה, זה יפה, אבל אני אמרתי לך להיות איתו, עם האיש הזה. היא אומרת לו, אתה לא יודע מה עובר עליי איתו? אם היית יודע, לא היית ככה, אומר לי עכשיו. אני לא יכולה איתו יותר. אני לא יכולה. אתה יודע מה עשה לי 24 שעות, 12 שעות האחרונות? מה עשה? הוא בכלל לא מקשיב לי. הוא לא יודע מה אני רוצה. הוא בכלל לא נותן לי להביע את עצמי. הוא רק שטויות. אני רוצה תורה, אני רוצה קדושה, אני רוצה חסד. הוא כולו אטום, כולו מתעסק בדברים. אני לא יכולה איתו יותר. אז באתי אליך חזרה הביתה. ואז הקדוש ברוך הוא כתוב שהוא גואר בה ואומר לה, תלכי, תרדי אליו. והיא אומרת לו, היא כאילו מסרבת פקודה, לא מסכימה, היא לא מסכימה, היא רוצה הביתה. ומתח וזה, ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה עם הפשר. מה טוב בסדר זה? נתפשר. איך נראית הפשרה? הוא אומר לה, את תבואי לפה, כל הלילה עתי כאן, ואני אחבס אותך. כאילו היא אומרת לו, המתה שכחתי, אבל הוא אומר שהיא מציגה את זה, הוא אומר, תראה איזה מקומטת אני. תראה כמה כתמים שם עליי, תראה מה עשה לי. ואז הוא עושה את הפשר, הוא אומר לטוב, בוא עכשיו בלילה, אני אחבס אותך, אני אגעץ אותך, ניקו יבש, אני ארגן אותך כמו חדשה, אחר כך עם כוחות חדשים, תרדי למטה. ואז אני מוסיף את מה שלא כתוב במדרש, שהנשמה כביכול אומרת לו, רגע, אבל הוא יעשה לי היום מה שהוא עשה לי אתמול. כלומר, אז מה אם גייצת אותי? הוא שוב יקמת, אז מה אם ניקית אותי? הוא שוב ילכלך. ועל זה כך כתבו חז"ל, וזה דבר פלא מאוד, שהנשמה שחוזרת לאדם בכל יום בבוקר אינה זהה בתכלית
לנשמה שעזבה אותו אתמול בלילה, אלא הקדוש ברוך הוא מוסיף בה משהו. אנחנו רגילים שיש נשמה יתרה. מאותה נשמה יתרה של שבת, הקדוש ברוך הוא משלח משהו. גרגירים זעירים בכל אחד מימות החול, כלומר, קיבלתי בנשמתי שחזרה אליי הבוקר משהו שקשה להגדיר אותו יותר ממה שהיה לי אתמול, יותר משלשום. ולכן כתוב, רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? האמון שלך בי, ריבונו של עולם, הבוקר, הוא גדל, הוא רב יותר מאתמול. כי אתמול הייתי עם הנשמה של אתמול, אבל אחרי שהיא עברה את כל התהליך והוספת משהו, היום יש לי סיכוי להצליח במה שנכשלתי אתמול. לכן בעצם כל בוקר כשיהודי אומר את המודה אני, הוא לא רק אומר תודה שאני עדיין חי, אלא תודה שאני חי היום ביתר סט באופן כזה שיאפשר לי היום לכבוש מה שלא הצלחתי אתמול, לנצח מה שלא הצלחתי אתמול, בזה מדובר. ואז אנחנו אומרים, אלוהי, נשמה שנתת בי טהוריי, כלומר אנחנו מגדירים לעצמנו, אומרים לקדוש ברוך הוא, מגדירים לעצמנו את המצב. אני אולי חטאתי, אני אולי הסתבכתי, אני אולי יש לי כישלונות, אבל הנשמה שהחזרת לי, היא לא הייתה טהורה פעם, אלא היא טהורה היום, טהורה היא, עכשיו, הווה. כאן ועכשיו היא תיאורה, כי נשמה היא דבר שאי אפשר לפגום, אי אפשר להרוס, אפשר שהאטמוספירה שלה, שהסביבה שלה תהיה פגומה, לכן כתוב שכשאדם נולד משפיעים אותו, נשמה, אומרים לו, הווה יודע, נשמה שנתתי בך תיאורה היא, אם אתה משמרה בטהרה, מוטב, אם לאו, אז נניח עכשיו לאיומים, בסדר? אבל בעצם מה אנחנו אומרים? האדם כל בוקר מחדש, הוא בונה אמון חדש בעצמו, כי הוא אומר, הנשמה לא נפגמה, היא תאורה, כאן ועכשיו. אתה וראתה, אתה יצרתה, אתה נפחתה וכו', ואנחנו מסיימים ברוך אתה השם, מחזיר נשמות לפגרים מתים. זה אומר שאני הייתי מת בלילה וקיבלתי את הנשמה בחזרה, זה אומר, כך כתבים הראשונים פה, שדרך זה אני פתאום מתעורר על תחיות מתים הרבה יותר גדולות. אז בני אדם עתידים לחזור לחיות, אז עם ישראל שכשהוא בגולה הוא מת, הוא עתיד לחיות. רעננה זה חתיכת תחיית מתים, נכון? יש פה מלא אנשים שבאו מהגלות, והגלות ככה, כתוב ביחזקאל, זה חתיכת בית קברות. בית קברות יפה, מושקע, בגלות יודעים לעשות בתי קברות, זה לא פה כמו פה הכל פרטאץ'. זה רציני הבית קברות של הגלות, יפה, מרשים, אבל זה בית קברות. עולים לארץ, כן, רעננה, מתרעננים, תחיית מתים, התחדשות, אבל דילגתי על ברכה, בכוונה אני רוצה לחזור אליה. על מה דילגתי? עד עכשיו דיברנו נשמה, אבל יש עוד משהו שאנחנו מדברים עליו בבוקר, וזה הגוף. לא סתם הגוף, הדברים הכי לכאורה שפלים ונמוכים של הגוף הזה. בסדר? אנחנו, כאילו מה היה לנו בינתיים? אמרנו תודה, דיברנו על הנשמה, על זה שהיא חזרה, על זה שהיא טהורה, רק מה שדילגתי, מדברים גם על הגוף הזה. מה אומרים על הגוף? אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר יצרת האדם בחוכמה, ורב עוד נקבים נקבים, חלולים חלולים. גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שמפתח אחד מהם ומסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך, וכאן יש מחלוקת מה צריך להגיד. בסדר, אחינו האשכנזים אומרים, אפילו שעה אחת, ואחינו הספרדים לא אומרים את זה. למה? כי זה לא נכון פשוט. כי זה לא שאם זה יסתם אפילו שעה אחת לא, אלא בסדר, ולכן יש מחלוקת. אבל מכל מקום, ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. אני רוצה רגע לדבר על הברכה הזאת. מפליא לעשות. כשאומרים על הקדוש ברוך הוא שהוא מפליא לעשות, על מה אנחנו מתכוונים לדבר? מה זה הפלא הזה? או נשאל במילים אחרות. מוכר לכם צמד המילים מפליא לעשות?
מפליא לעשות. כל פעם שרוצים שירותים אנחנו אומרים את זה, אבל זה כתוב הרבה קודם בתנ"ך. מפליא לעשות. נכון? מי זה מפליא לעשות? זה המלאך. המלאך שבא לבשר לאשת מנוח על לידתו של שמשון ועל היותו נזיר וכו' וכו', הוא נקרא מפליא לעשות. כך כתוב, הוא מפליא לעשות ואשתו רואים. כלומר, אוקיי, אז בואו נסביר רגע את המפליא לעשות. מה הפלא המיוחד בסיפור, בבשורה הזאת של המלאך שבישר על שמשון? זה ככה מתנה קטנה גם לכבוד ההפטרה של שבת הקרובה, של פרשת נשוא. אז מה יש לנו בעצם שם? קורה דבר מאוד מעניין. לא תחלתי לדבר על זה, אבל נגיד את זה בסוגריים. שמשון מגלה לגלילה את הסוד, נכון? ואז מה הוא אומר לה? הוא בהתחלה הוא אומר לה, ככה עובד עליה עוד פעם ועוד פעם, ואז היא כזה אומרת, הרי היא רוצה להרוג אותו. אבל היא מדברת כבר קצת כמו אישה נכלולית כזאת ומרושעת, והיא אומרת לו, איך תאמר אהבתיך ולבך אין איתי, זה לא יכול להיות, אתה לא באמת אוהב אותי, שברת את ליבי וכו', כמובן אתה להרוג אותו. ואז הוא קצה נפשו בחייו, הוא אומר לה. מה הוא אומר לה? הוא אומר לה את הדבר הבא. אם ויאמר לה, נזיר אלוקים אני מבטן אמי, אם גולחתי ושר ממני כוחי, כוונה כוחי, וחליתי והייתי ככל האדם. זה מה שהוא אומר לה. אמת אמר לה או לא אמר לה את האמת? שמה כתוב שהיא הרגישה שהוא יגיד לה את כל ליבו. ואני לא הייתי שואל אם התשובה הייתה כן, בסדר? אז התשובה היא לא. כלומר, הוא לא יגיד לה את כל ליבו. אולי הוא יגיד לה את כל ליבו, זאת לא האמת. מה הוא אמר לה? הוא אמר לה, כשאני נזיר אלוקים, ואם יורידו לי את השערות, אז אני שר ממני כוחי וחליתי, כלומר, אני חולה או חולין לעומת מה שהייתי קודם, ואז מה יקרה לי? והייתי ככל האדם, אני אדם נורמלי. אז בואו נבדוק את זה. מה קורה אחר כך? היא קוראת לאיש, הוא מוריד את שבע, כן, מחליפות ראשו, ואז כתוב, ותחל לענותו ויסר כוחו מעליו. כלומר, היא, תדמיינו את הסיטואציה. גבר ישן, אישה ערה, אמצע הלילה, והיא מתחילה לענות אותו. צביטות, תיקומי ידיים, בסדר, כל מיני דברים, לא רוצה לתת יותר מדי רעיונות, בסדר, לאנשים, אבל כל מיני עינויים כאלה, ומה קורה לו, איך הוא מגיב לזה? איך אתם, הגברים, הייתם מגיבים לזה? אמצע הלילה, אשתך, את סובטת, מעקמת לך את היד, סובטת, גלגלת לך את האוזן. תגובה? טוב, נעצור פה. אשתי מנהלת מקלט לנשים מוכות, אני לא רוצה, עמוס שם לא רוצה פרנסה יותר מדי. אבל כל אדם נורמלי מגיב. כל אדם נורמלי, יש לו תגובה לזה, זה לא נורמלי מה זה. והוא שבר כלי. לא מגיב. ועשר כוחו מעליו. כולם חושבים שאחרי שגילחו לו את השערות, אז אסרו אותו ממש לא. היא בודקת, והיא מגלה שהוא כלום הוא גמור. ואז היא קוראת, בעצם מה זה המפליא לעשות? מפליא לעשות, לקח, כלומר, פיסר על חומר מאוד דל, מאוד פשוט וחסר כוח, שכשמדביקים לו את הנזירות השם הזאת, את הרוח האלוקים הזאת שהם מפעמת בו, אתה מקבל דבר ממש אינסופי. ומה יקרה אם תוריד ממנו את הנזירות? מה שהוא אמר לגלילה, הוא אמר לה, תקשיב, אני בנוי שתי קומות, אני אדם רגיל, עם תוספת סופר אדם, נזיר אלוקים. מה שקרה באמת, זה שתי הקומות דבוקות. אם תורידי את הנזירות, באמת מה יקרה? אין בן אדם, אין כלום, שום דבר. אגב, זה נכון על ישראל, זה נכון על הרבה דברים. מה אנחנו אומרים פה? או מה זה המפליא לעשות? המפליא לעשות הוא חיבור בלתי אפשרי בין חומר גס ונמוך לבין רוח אינסופית.
רגע אחרי שאנחנו אמרנו לקדוש ברוך הוא תודה שהוא יחזיר לנו את הנשמה, אז אנחנו אומרים תודה על הגוף שבנוי בצורה כל כך מדויקת, אבל אנחנו מברכים ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. אתה מטפל בבשר, אבל הפלא הגדול הוא שאתה מפליא לחבר גוף כל כך נמוך עם נשמה כל כך אינסופית באדם אחד. ואז אדם כבר מתחיל להבין מהו ומה עניינו בעולם. הגוף הזה והנשמה הזאת והחיבור ביניהם והאתגר הזה. בואו נלך עוד צעד. הרב קצין, רק הזמנים הם זמנים שאני לא רק מה להגיד מתוך הכנור שבע ורבע, מעיפים אותי מפה, למרות שיש לי מה להגיד. זה ביטוי גס. כן, כן, אני אמרתי זה בביטוי הגס. מעיפים על כנפי רוח, בן אדם וכו', כן, אבל זה התכוונתי. טוב, אז כיוון שכך אני אקח רק ברכה אחת מסט הברכות הבאות של ברכות השחר, מכל הברכות, הייתי רוצה לדבר על שעשני כרצונו ולא עשני אישה, אבל זה לא יהיה בחמש דקות. אז אני אדבר על ברכה שאנחנו לא נותנים עליה את הדעת, בסדר? אבל היא מופלאה במיוחד. יש ברכה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, רוקה הארץ על המים. נכון? לא, אם היו אומרים לכם, תבחרו ברכה אחת, שהיא הכי משמעותית לכם בבוקר, לא נראה לי שהיא הייתה עולה בגורל הברכה הזאת. כי זה נראה לנו כזה, מה כתוב פה? נוריד רוקה הארץ, כאילו הכבל השם ברא את העולם, תודה. בסדר, אבל זה כנראה עמוק מזה. אז בואו רגע נגדיר. קודם כל נתחיל בזה שזה נראה פשוט לא נכון, נכון? מה כתוב? רוקה הארץ על המים. כשאנחנו מסתכלים על העולם, מה נמצא על מה? לכאורה המים נמצאים על הארץ, נכון? הים על היבשה, ולא היבשה על המים, אל הים. אז יגידו לי כל מיני מדענים פה עכשיו, גיאולוגים וכו', כן, אבל מתחת לאדמה יש לבות ונוזלים ועניינים, ובסדר גמור. ובכל זאת כל הברכות האלו מדברים על מה שרואים, בסדר? והנראות הזאת היא לכאורה הפוכה. בואו נדבר רגע טיפה בעולם יותר של, של סוד ומשמעויות, ונרוויח אולי גם משהו מאוד גדול. המים, מה שמאפיין את המים, זה שמים הם שופעים לכל עבר. אין להם גבול. הם חופשיים לגמרי, הם מבחינתם לתת מעצמם לכל דכפין, נוזלים לכל עבר, נכון? זה מהותו של הנוזל. לעומת זאת, המוצק יש לו גבולות, הגדרות מאוד, הכל מאוד ברור, חד, הוא לא שופע לכל עבר. ואנחנו אומרים, איך נברא העולם? אז אנחנו יודעים, זה עתה יצאנו מספירת העומר, כן? ואנחנו יודעים שהתחלנו עם ספירת החסד, שהיא גם לא הספירה הראשונה, כידוע, היא רק הספירה הראשונה משבע התחתונות. אז קודם כל אמרנו, הדבר הראשון שמופיע אצל הקדוש ברוך הוא, זה חסד. מים. חופש מוחלט לתת ולתת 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 בלי גבול. כמו שכתוב לך השם הגדולה, זו בריאת העולם. לתת באינסופיות. אחר כך אנחנו אומרים, אחרי חסד יש גבורה, או דין במילים אחרות, כלומר, אחר כך יש גבולות. בפסוק באמת מה אנחנו אומרים? גבול שמת בל יעבורון, בל ישובון לחסות המים. כלומר, היה מים, חופש מוחלט של בריאה אינסופית, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לעולמו, די, תעצור. צריך גבולות לכל החופש המוחלט הזה, מי שידייק בבריאתה, ביום השני נראה שזה ממש אפילו מופיע בפשט. מה אומרים פה אבל האדם שמתעורר בבוקר? רוב בני האדם בנויים בדין, בהכרה שלנו, דין ואחרי זה חסד. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם חסד ואחרי זה דין. תמיד השאלה הגדולה מה עיקר ומה תפל. רובנו בנויים בצורה כזאת, שקודם כל זה בואו נגדיר מה מגיע לי. מה מגיע לי? מה שלי? מה בדין שלי? אחר כך, אולי אני מוכן לתת, אני מוכן לעשות חסד, אני מוכן לעזור. זה אופציה ב'. הסדר שלי הוא דין חסד.
הסדר האלוקי הוא חסד דין. ואני אומר ובזה אסיים, שיצא לי להיות בבת מצווה אצלנו, כן, בבית הכנסת בכפר סבא, איפה שאתה מתפלל. והייתה שם, הייתה שם בת מצווה לילדה שיש לה תסמונת דאון. לפני הבת מצווה, אבא שלה התקשר אליי והוא אמר לי, תראה, אנחנו רוצים שאתה תגיד דברים לכבודה. אחרי התפילה נעשה שיעור דברים לכבודה. אמרתי בשמחה, ואמרתי לו, אבל בוא נדבר רגע דוגרי. כי הוא בן אדם דוגרי, אפשר לדבר איתו על השולחן, ורציתי להיות מאוד ברור. אמרתי לו, תראה, שתי אפשרויות. יש אפשרות אחת, שנדבר כזה דברים יפים, חמודים, כלליים, שהם תמיד נכונים. יש אפשרות שנייה, נדבר ספציפית על ילדה עם תסמונת דאון שיש לה בת מצווה. עליה. אבל השאלה היא, זה מתאים? מה מתאים? אז הוא אמר לי, זה, בשביל זה ביקשתי, זה מה שאני רוצה, על זה אני רוצה לדבר. ואז אמרתי, טוב, אז חוץ ממה שאני מכיר אותה, כי אני מכיר אותה קצת, ואת ככה האור המיוחד שלה, אמר לי, תספר לי קצת. אז הוא אמר לי, אני אספר לך. הגענו מהבת מצווה, הם את הבת מצווה באולם, כאילו עשו עוד לפני השבת. והגענו מהבת מצווה. אמר לי, עכשיו, ילדה קיבלה מתנות, הרבה מתנות. מה קורה בדרך כלל לילדת בת מצווה שמקבלת מתנות? מה היא עושה? פותחת אותם בחומת התלהבות, נכון? מה אומרים ההורים בדרך כלל? תפילה לאחר. מה? תפילה לאחר. לא מבין? לא, הורים יכולים להגיד לילד, תלך לישון מחר, זה עוד תחסום את הלב, תישון. זה אי אפשר להגיד, זה לא חוקי, זה לא חוקי. אבל בדרך כלל מה שהורים אומרים, אחרי שילד פותח מתנה ומיד רץ לפתוח את המתנה השנייה, בדרך כלל אומרים לו, רגע, מה יש? יש פתק, יש ברכה. והוא אמר לי, הילדה הזאת, היא לא פתחה את המתנות. היא פתחה ברכה, ברכה. ברכה, ברכה. סיימה לפתוח כל הברכות, התחילה לפתוח את המתנות. זה פלא. זה לא רגיל. זה פלא. ובכלל, ילד עם תסמונת דאון, ובמקרה שלה, ילד בדרך כלל אתה לימדת אותו הרבה שנים מה מגיע לו, ועכשיו אתה אומר, תשמע, בר מצווה צריך לתת, חסד, מצוות וכו'. אצלה צריך ללמד הפוך. כאילו כל אדם בעולם מוכן לחבק אותו עד לב השמיים. כל בן אדם יתלך איתו עד סוף העולם. צריך להיות, תשמעי, צריך גם גבול למים, לחסד. אבל הדבר הזה שהוא לכאורה משנה הבריות הוא האחר, הוא בעצם בא לספר לנו את הסיפור לפעמים המדויק שלנו. בסדר? מה שבא בהופעה הזאת הרבה פעמים, והברכה הזאת באה להגיד לך, העולם האמיתי בנוי חסד ודין. לא להפך. חסד גדול שבנה את המקום הזה, חסד שגם הסכמתם להקשיב לי ולהזמין אותי, תודה רבה, כל טוב.